אתה בן אדם מבוגר. בבקשה, תעמדו פה, הבנו. תשמע, אנחנו נגיע עד השטח שלנו וזהו. הבנו, אל תתקרבו לשטח, למה ירדו מלמטה ויהיה בלגן. לא, שום בלגן לא יהיה, שום בלגן. ילדים. תאמין לי, שום בלגן לא יהיה. הבנתי. שום בלגן. תעודה שלך בבקשה. למה? אני רוצה אותך. למה? אני לא עשיתי משהו רע ואני באתי לאדמה שלי וזהו. אנחנו... השטח שלנו. הבנתי. תעמדו פה. לא עושים בלגן, לא עושים כלום אנחנו. לא עושים כלום, רק מגיעים בשטח שלנו וזהו. תדע לך. احنا لا عصير بلقان لا عصير بلقان احنا لا طبعنا بس هذا الحمامات يا ابوي هذا الحمامات الاولاد وخذوهم الغوات لا جوهم الغوات طيب ليش هم الغوات ما هو الغوات بحمل انت اللي ظنه بل شغل מי אתה שתעצור אותם? מי אתה שתעצור אותם? בוקר טוב שאני לא אעצור אותך. מי אתה? בוקר טוב. אומרים בוקר טוב או קודם כל. אנחנו אנשים לא עושים בלגן, לא עושים... קדימה, תצלם בבקשה. אל תתקרב אליהם, אל תיגע בהם. הבנתי, אל בבקשה. תניח יד על אף אחד. תעלו פה בבקשה. על אף אחד אל תניח יד. הבנו, אנחנו לא מניחים יד, יש לנו את המשימה שלנו. בוקר טוב. שקט, כולם שקט. אפשר לדבר? הבנו, אפשר לדבר? אפשר לדבר? דבר. יש פה צווים שאסור להיכנס של בג"ץ, יבואו חבר'ה מהמינהל, יראו לכם, בינתיים תמתינו פה. תמתינו פה ליד. בצורה מסודרת. בצורה מסודרת. בסדר. בבקשה, תמתינו פה ליד, לא קרה שום דבר. וואלה, חבר'ה. בבקשה, חבל, בואו שבו פה. בסדר. נמתין למינהל, בסדר? يجي ضابط الاداره בוקר טוב. خليج ضابط الاداره يجي هنا هان وشوف لانه אני לא מבין ערבית, צר לי. את העברית, מישהו פה ידבר احكي له עברית? ابو محمد قول له احنا קצין מנהל אזרחי. לא, כי אין לי מתורגמן פה. היינו פה שבוע שעבר. קצין מנהל אזרחי שיבוא לכאן. יבוא. בואו תשבו פה. انت يحكي له بالافراد انه يجي ضابط الاداره يجي هيك عشان هيك חברים, החוצה, בבקשה, החוצה. בואו, שבו פה בצורה מסודרת. בסדר? احنا بدنا نخلص الارض تبعنا خلي يجي ضابط الاداره وبعدين יבואו מהמינהל, יראו צווים, הכל יהיה בסדר. טוב? אנחנו קראנו. בבקשה, יושב احنا ما حكي לא בתור חלקה. حكي ابو لا، لانه لا، في لا. يش شباب. شباب كمان في كمان جماعه يا حبيبي بسادر في فوق انت صديق في كمان جماعه كمان هون من تبعنا جايين كم رجال הבנו, אנחנו פה לא ايوه ניתן. الحين هم عشان هيك احنا بس احنا لا عايزين بلقات احنا عايزين الارض تبعنا بس هذا هو יופי. אין בעיה. גם מהצד השני גם מהמינהל הוא אמר תן לנו להתקדם רק לשם. לא דרך חלקה, אסור להיכנס לחלקה. תמתינו פה בצורה מסודרת, אתה יראו צריך לכם להראות לנו צו ברגע אנחנו מיד מביאים את הצו. אני אומר לכם שיש צו ויראו לכם. אז תראה את הצו. כשתראה את הצו תדבר. מעולה. בינתיים עד שנראה את הצו, אין לך סמכות. תעמדו פה בבקשה. אין לך סמכות בלי צו להגיד את הדברים. جماعه تبعين كمان جاي من عند الحمامات קדימה, בואו. לא קרה שום דבר. בואו, תעמדו בצד. לנו יש את התפקיד שלנו, לכם יש את התפקיד שלכם. תעמדו בבקשה בצד. אנחנו מכבדים את הרואות שלכם. מכבדים את הרואות
שלכם, אבל תכבדו אותנו גם. מכבדים אתכם. אנחנו בעלי שטח כאן, זה שטח שלנו, לא שטח שלנו. לא תתרשם מהצווים? דבר. איפה גיא? גיא הביאו למעלה. לא לבד, איך יכול להיות? אין זה. תעלה עם לגיא למעלה. טיפה אחורה, לא על החלקה, שלא יהיו ויכוחים. רגוע. יערי, אני הולך לשם. תעלה אתה למעלה לגיא. אני איתו, ככה פה. אני יש לי הכל. בסדר? גש. ואסור לכם, ואני רוצה לראות אתכם כל הזמן בעין, בבקשה. אנחנו רוצים לעבור לצד השני. אנחנו יש לנו תפקיד. התפקיד שלנו זה למנוע עימותים על הדבר הזה, התפקיד שלכם... שנייה אחת, סליחה, והתפקיד שלכם לעשות עימותים על הדבר הזה, אבל יש פה בעיה. אתם יכולים לשבת פה, אנחנו נקרא לנציגים מסודר, אנחנו מכירים את הכל, לא רוצים שיהיה בלגן. סבבה, אבל הילדים פה הקטנים רוצים לעבור לצד השני כי אבא שלהם שם. הבעיה שלנו. הילדים הולכים עם ההורים, אני מבקש. חבר'ה, זה לא בסדר. זה לא בסדר, ילדים קטנים, אל תעזוב אותם, מה אתה רוצה? אני גם הילדים שלי בכאלו גיל, עזוב אותם. אז תן להם לעבור. עזוב אותם, הם בסדר, אם הם באו מהצד הזה, זה הצד הנכון שלהם, הם מהמשפחה שלהם פה. זה, כן, בבקשה. זה אין דיבור על זה, זה שלנו בלי בעיות, זה שלנו. אין לי בעיה גם. הבעיה שלנו לשם, החלקה השנייה. אז תן לנו לראות החלקה השנייה. אני מבין, אבל... זה, אין דיבור על זה, זה חלק, זה שלנו. והוא גם שלנו, אבל תן לנו לראות שם, זה, אין בעיה על זה. אני בא לפני שנגיע לשטח שלנו בקילומטר, למה? זה שלנו, זה אין דיבור על זה. זה אין בעיה על זה. השטח, כל השטח הזה אין לו בעיה. אין עליו בעיה. הבעיה שם. אז תן לנו ללכת לשם לראות את השטח שלנו, לראות השכן שלנו החדש. הבנתי. המחתרם הזה. הבנתי. אני לא בורר של מי השטח, וזה לא משנה לי בכלל. ואני מקווה שהשטח הזה שלכם, תעבדו אותו ותהיה לכם טוב. לא משנה לי בכלל. מתי שתיגמר העונה? בבקשה. מתי שיודיעו לי לא להיות פה, זה שלכם. בבקשה, בפעם הבאה שאתם רוצים לראות את החלקה השנייה, אתם יכולים לבוא מסביב, בדרך הכביש, ולנסות להגיע לחלקה השנייה, ושם מי שאחראי. חברים, יש לנו תפקיד לעשות פה שלא יהיה אי סדר. אני מבין את המחלוקת פה, זה בסדר. אני לא אומר בעד מי אני ועד נגד אנחנו פה שומרים גם עליכם וגם עליהם, שלא יהיה בלגן. בסדר? תשבו בבקשה. בחיים לא נעשה בלגן. אנחנו מבינים את החוק. בחיים לא נעשה בעיות. שמה האמת? אני לא יודע, אני פה שומר על זה שלא יהיה בלגן. בבקשה, רק תשבו, חבל לערב את הילדים, תשבו בשקט, הכל בסדר, נקרא לנציגים של המת"ק. בסדר? חרם, זה שאתם באים אלינו ומקרבים אלינו, זה גם מלחיץ אותנו, לא צריך. למה אתה נלחץ? דווקא אתה מלחיץ אותנו, תראה, יש לך נשק, יש פה מישהו? אין לנו כלום, לא נשק, לא כלום. מה אתה נלחץ? אני לא נלחץ, יש לך אפוד הכל, מה? נכון. כאילו, מה? אני לא אירה, אל תדאגו. אני מאוד דואגת. זה הציוד שלי פשוט עליי. אז תאמין לי שאתה הרבה יותר מלחיץ מאיתנו. מכמה ילדים פה גם ומבוגרים. בבקשה, אם אפשר, בבקשה, באמת, בבקשה. תשבו בבקשה שם בשקט, במסודר. בסדר? יעזור לנו. תודה. אפשר בבקשה לשבת? אתם יכולים לצלם אותי משם גם, אין בעיה. אין בעיה. לא, חבר'ה, חברים. נו, מה העניין? תוריד את היד. מה העניין? תוריד את היד. חבר'ה, מה העניין? תוריד את היד, אין לך צו. מה העניין? תראה צו. מה העניין? הם בדרך עם הצו. מה העניין? בסדר, כשאני אראה צו אז. עד אז אין לך שום סמכות לעשות את זה. נו. תראה צו. אל תיגע בי, תוריד את הידיים ממני. למה אתה יוצר איתי עימות? אני לא יוצר עימות. למה אתה יוצר איתי עימות? איזה זכות יש לך לעשות את זה? יש לנו צו, הוא איפה בדרך הנה. הצו? אז אני לא ראיתי אותו. הנה, תסתכל. אתה לא מבין?
יאללה, מריה, נכון? ביקשנו לעבור, הם ביקשו לעבור צד שני, בואו נעבור צד שני, בסדר? אנחנו פוגשים אותם באמצע הדרך. באמצע הדרך ועוברים צד, יאללה. זה לקראת שבועות כזה. חג שבועות, חג הקציר, בואו. חברים, בואו, עוברים צד שני, קדימה. בואו. חברים, בואו לצאת בבקשה, לצאת מהחלקה, תודה רבה, בואו. בואו, זה כמו ללכת לים פה, דיברנו אתכם ברוח טובה, יאללה, בואו תעברו לצד שני, יבואו חבר'ה מהמינהל, טוב? רוח טובה, אבל לא... תראו, אין בעיה. יבואו מהמינהל, תאמינו לי, יש צווים, לא הייתי עומד פה אם אין צו, בואו. אז תראה לנו אותו. אבל אתה יודע אלה מהמינהל, אין לי עליי את הצו, אלה מהמינהל מגיעים, יראו לכם את הצו, בואו. בסדר, אז אנחנו בינתיים מחכים להם כאן. בואו. אנחנו רוצים את זה. בחור. צריך להעביר אותם? בחור. היי, בחור. מה בובה? רציתם לעבור, ביקשתם לעבור, מה שעוברים לצד שני. קדימה. תביא צו. זה האדמה שלו, אל תנהלו אותו. אני מדבר איתו עם מי שהאדמה שלו, הוא יודע. בואו, קדימה. סעיד, אתה רוצה לצאת או להישאר? אנחנו רוצים להישאר, אבל הוא לא רוצה רוצים גם להישאר, ויכוחים מה? איתם. אתה מה, אתה מבין? רוצה להכניס לו מילים בפה? בבקשה. אומר בואו שהוא נעבור, רוצה נצא להישאר. מחוץ לחלקה, נראה לכם את כל הצווים, בסדר? תביא את הצו. הכל יהיה בסדר. בסדר? תביא את הצו, ואנחנו נצא. סעיד? סעיד? זה השם? בואו נעבור, קדימה. בואו נתחיל להתקדם. לא עוד מעט, ועכשיו. הבטחת, נתת מילה, אני עושה את הכל ברוח טובה. בואו נעבור צד שני, נמתין, נראה את איזה המינהל. רוח טובה הבנו, אבל רק בבקשה. אתה מוציא בן אדם מהאדמה שלו ואתה אומר... בואו בבקשה. לא באים. כמו שהשבוע שעבר, יש נבוא צו, במינהל. יש צו. בואו נעבור. יש צו. מי המפקד פה? מי המפקד פה? אתה? מה שמך? לא משנה, כן משנה, אתה צריך קוראים לו רן, בואו, אתה קדימה. לא מזדהה. יש צו? בואו. יש צו? סליחה? עושים פה איחוד משפחות. בינתיים אתם עושים את החלקה. מה זה החלקה? זה חלקה שלו, אתה מוכן מאיפה? פתאום אתה דואג לחלקה, אה? אני מבקש לעבור. יאללה, סעיד, קדימה, סעיד, בואו. קחת את הנשק שלך מפה. סעיד, בואו. זה האדמה שלו, יש עילה חוקית למנוע מבעל הקרקע להיות כאן? בסדר, אם אין, אז סתם להגיד לו זה לא מספיק טוב. אז אם זה התפקיד שלנו להגיד לך לצאת החוצה, אם אין איזה עילה חוקית, אז זה לא. ברגע שתביאו צו, אנחנו נצא איתו. בבקשה, סעיד, בואו, בבקשה, אנחנו נביא לכם את הם הצווים. כולם בגלל מבינים אותך? בואו נצא, קדימה. אנחנו אבל עכשיו לא יכולים להביא אותו, בואו. מה זה עכשיו? אנחנו לא באנו חלילה להתפתח אתכם או לריב אתכם, אנחנו באנו לעבוד, זה אדמה שלנו, להיות באדמה זה מותר. בסדר, אנחנו רוצים להיות פה, ואז עד שיבוא המינהל, יראה לנו את הצו, שאתה אומר שיש צו, אין בעיה. גם פה יכולים לחכות, אין בעיה. סגרנו משהו בינינו, דיברנו, אולי אני אבוא אליך הביתה ונסגור איתך המילה שלך שתצא החוצה מהבית שלך. בואו נצא. סעיד. מה זה לא יכולים? יש לנו עוד שבוע דיון בבית המשפט. שיהיה בהצלחה. יכול להיות שגם... יכול להיות, ואז תעבדו חופשי. זה אדמות שלי, לא כמו אלה שבאו לבלוט ואתה שומר עליהם. אז למה כל אתה הוויכוח? מדבר על חוק ואתה שומר על בלשים. חכו עוד שבוע אולי דיון, אולי תזכו. יאללה, בואו. אולי כן, אולי לא, לא יודע, תאמין לי, אני אדיש. מה שיגידו לי זה מה שאני עושה. בואו נצא בבקשה, עד שיהיה דיון, בסדר? סעיד. זה לא הולך ככה. בואו, סעיד, בואו. אתה יוצא? זה לא הולך ככה. בבקשה, בואו. תראו לנו צו. תראו לנו צו. חברים, בואו נצא בבקשה החוצה. סעיד, בבקשה, בואו. שלום. Yes. Hi Nick. Fine. And you?
סעיד. רגע. לא רגע. רגע, יא עמי, שיהיה לך קצת סבלנות. אני מדבר עם סעיד. בואו נצא. סעיד, בואו נצא. רגע. תן לי לדבר עם אנשים. עם מי אתה מדבר? תן לי רגע. אתה תצא החוצה פה, ואנחנו נתראה לך את אמרנו כל לך, צווים. יא עמי, אמרנו לך, בסדר. בואו נצא מהחלקה בבקשה. בסדר? בואו נצא מהחלקה, נראה את הכל. לא יהיה צווים, תחזרו. אני לא אראה צווים, תחזור. בסדר? בואו, קדימה. זה ייקח עוד 10 דקות. בואו. אין בעיה, ב10 דקות האלה, סעיד, הוא אומר 10 דקות, תקשיב, הוא אומר 10 דקות, נישאר פה ונראה איפה הצו, נראה את הצו, ואז נראה אם הצו באמת יש צו. נראה את התעודות, תראו, מתאים, לא מתאים לכם. עוד שבוע בדיון? 4 ל-6 זה הדיון. 4 ליוני? כן, אתה יודע שאנחנו שחינו בבית המשפט לגבי החממות שמה, נו והמנהל עדיין לא הצטרף לפרק את כל החממות שמה. זה היה לפני 7 חודשים, היה צריך לפרק את כל החממות שמה. ובגלל זה חוזרים לדיון. בסוף יש דיונים על הכל, בית המשפט יושב מכריע. כל הזמן היו דיונים, גם היה דיונים ויצאו צווי הריסה לחממות האלה. כן, הם מחזיר את האדמות. לא מכיר את זה. אתה מכיר רק נשק. יש פה צו שטח צבאי סגור? כן, המג"ד, הצווים אצל המג"ד. מה, קבוע? יש פה צו קבוע? לא, אין. כל פעם שעברה לא היה להם צו, לא הוצאו גם צו. צו קבוע? לא, אני יודע שאין פה שום צו. אין פה שום צו. בסדר, יופי. לא, גיא, זה נמצא בדיון בבית משפט. בית משפט. זה ידוע שזה גם על זה. אבל כרגע זה אסור. שטח הזה, הוא יודע את זה. אף אחד לא נכנס. לא, אבל מה, להיכנס זה מותר. לא מותר להיכנס, לך אסור להיכנס. סעיד, המינהל פה. מה דיברנו לפני זה? יש פה מינהל, הכל מסודר. יבוא לא, גם אני מבין את החוקים, יא מעלם, גם תאמין לי מבין את החוקים. בואו שבו, למה עכשיו החוקים פה שאתה אומר, אני גם מבין אותם, מדברים אותם, אין בעיה. בסדר, דברו, אין בעיה. לא, למשל, מותר לו להיכנס. לך אסור. למה? זה כרגע הצו. למה זה לא... מה? על סמך שמה? כי זה נמצא בבית משפט, להכרעה. ולכן, בשביל לא ליצור את הסכסוך הזה, לי לא מותר להיכנס. אתה יודע איזה יפה מאוד, כן, אסור לך להיכנס. לא מותר לי לעבור, להיכנס כן מותר. לא. כנראה שאתם... אני אומר לך, כמו שעבר, לפני שבועיים היינו פה ואתה מכיר את זה. לא, שאני מנהל זה בבית המשפט העליון, אז מה, יש איך אני מקצוע. מנהל את זה בבית המשפט העליון? סתם ככה, לשלם לעורכי דין, אנחנו מיותרים כסף? סעיד, אני בטוח שהכסף מיותר. יש פה איש מקצוע, יביא את כל הצווים, את כל הניירות, פה כל אחד פה זה, הכל בסדר. בואו שבו בנחת, חבר'ה, לא, זה כמו מקודם. אמרתי לך, אנחנו אמרנו, מה אמרתי לך? שאנחנו רוצים לשבת, לא רוצים אפילו, לא, אין לנו שום... אין לי טענות. להתפקח אותך או להתפקח אף אחד. אין טענות, הכל בסדר, שבו. יבוא עוד דקה איש מהמינהל, יבוא, ייתן את כל הצווים. הנה, דני פה, מה, דני מהמינהל. זה המינהל. לא, זה בחור, יש פה את הבחורים הטובים. דני מהמינהל. טוב, זה דני. קיצור חבר'ה, איפה שאתם מותר לכם להיות, אין לי בעיה. אתה מכיר את זה יפה מאוד. אבל להיות פה זה מותר לי. החלקה הזו אינה להשאיר... כן, אני מותר לי להיות פה. לא לעבוד יכול להיות שכן. אבל להיות פה זה מותר לי. לא, להיכנס אסור. מותר. לפי החוק. אני כבר מבין חוק אני. אני אומר לך כמה פעמים אני פה. אז אתה רואה למוצא, ואנחנו מכבדים צווים. אין פה צו, זה כרגע יש כאילו הכרעה קביעה של... מה זה קביעה? אין הכרעה לשטח הזה. אין דבר כזה, אין כזה... אבל אין פה צו מניעה. יש צו בעיניים של בג"ץ, הם יודעים את הטרמינולוגיה יותר טוב לא, זה לא נכון. זה המצב, וראינו את זה שבוע שעבר. אתה יודע מה יש פה? יש פה, היה לנו החלטה לבית המשפט להרוס את כל החממות לפני 7 חודשים. הצבא לא עשתה כלום. אני לא מכיר את כל ההליך. אני מבין את הכל. למה אני בעניין? אני מבין את הכל מה שקורה פה. אין כמוך. עכשיו מה? היה הצו להרוס את כל החממות. ולהוציא אותם בשביל להיכנס. הם תואמים עם הצבא. כשבאנו לחרוש פה, הגיעו המתנחלים משם לפה, התחילו לתפוס את הטרקטורים שלנו בשביל למנוע אותנו להיכנס. בא הצבא והמנהל וזה, מה אמרו? אמרו זה אדמה במחלוקת. כאילו בא בשביל להרחיק את העניין ואז לסבך אותנו יותר לבית המשפט. אבל כרגע זה במחלוקת, זה המצב כרגע. אבל יש לנו עוד שבועיים בית המשפט. לא החבר'ה ממצפה יאיר ולא אתם נוגעים פה, אף אחד לא נכנס, נכון? אז יש לנו עוד שבועיים בית המשפט. אז עוד שבועיים נהיה יותר חכמים. אבל להיות פה זה מותר, לא לעבוד. פה לא.
אני אומר. אף אחד לא נכנס לחלקה. אתה יודע יפה מאוד, ואף פעם לא נכנסת לפה. אתה גם לא רואה פה אף אחד ממצפה יאיר, אף אחד לא נכנס, נכון? אף אחד. יבוא בית משפט, ייתן החלטה. לא מתיישבים נכנסים חופשי ואתם גם לא, אתה רואה מתיישב? אתה רואה פה מתיישב? זה נראה לכם מעובד, חבר'ה, נו בואו. בטח שזה מעובד, מה, אתה רוצה צחוק? זה מעובד, זה... לא משנה, גיא, תאמין לי שהוא יודע. זה בדיוק הדיון בבית משפט. ברגע שבית משפט יאחרי ויגיד זה שלא, ייכנס, יעשה משהו על זה בעלת. כרגע זה אין אישור להיכנס. זה תשמע, זה מספר ימים, וזה נחכה גם ממה שאתם אומרים פה. אין צו שאוסר, זה אדמה שלו. הוא אומר, יחליט בית המשפט. כבר הייתה החלטה לבית המשפט לחממות, אם מישהו לעשות זה המנהל. אבל מה קשור לחממות עכשיו? זה כולה חלקה אחת. תאמין לי חלקה אחת. יש הבדל בין החממות לבין האדמה. كلها نفس الخلكة. نرى אותם שיש החלטה מה יגידו לך. יצטרכו לך אותך למנהל שיהיה... אנדרי, איזה צוות שמת, אנדרי, לוי. אני בא לך לעשות לך צהרון. אני פה. יאללה. לא דברים להם. למה לא חזר אותם? לא, מותר להם. אין בעיה. כאן לכם שטח זה סגור? אין שום בעיה, זה מותר להם. כן. לא, מה זה... תראו לנו איזושהי החלטה. כי אין שום החלטה. אם אין החלטה, ונגיד, נניח מה שאני לא אומר, הוא לא חוקי ולא זה, אתם מתעדים הכל, איפה לבית משפט? גיא, בוא שניה נעשה סדר, ואני רואה שאתה מצלם את הצובב, את זה יהיה יותר נוח. כן. לא, בסדר. גם אם אין החלטה כרגע, אני קצין משטרה אומר לך שזו הפגנה בלתי חוקית, בסדר? זה לא הפגנה בלתי חוקית, זה לא הפגנה. זה לא הפגנה, זה לא הפגנה, זה שאל תגיד שזה הפגנה. זה לא הפגנה, אתה מחפש סיפור, זה לא הפגנה. אל תבוא להגיד מה זה הפגנה, מעל 3 אנשים הפגנה, לא, יש הרבה תנאים. גיא, אני קצין משטרה, הפגנה זה אז אולי כדאי שתבדוק את החוק ותעשה מעצמך חוק. אתה רוצה לעשות זה לא הפגנה. אתה רוצה לעשות אותי? כי כל הפעמים שניסית, ראית שהדוחות קיבלת אותם והמעצרים נעצרת. אז אל תבוא לנסות. מה קרה מהם בסוף? אני לא גאה, אני עושה את העבודה שלי. אתה תבוא לבית משפט להגיד שזו הייתה הפגנה. אני עושה את העבודה שלי. רוצה לקרוא את החוק? אוי ואבוי. כן. אוי ואבוי לנו. מי אתה? מה זה משנה? אתה אמרת שזו הפגנה. אתה רוצה לקרוא את ההגדרה החוקית להפגנה? אני לא יודע באיזה ספר, אתה מסתכל בספר שלי. מה אתה מסתכל בספר החוקים? זו העבודה יש שלך. לך דף כזה, אני ראיתי בג'יפ של כל החוקים. תבדוק, תחזור אלינו. תתקשר ליועץ המשפטי שלכם, הוא ישמח לרענן את הזיכרון שלך. אוקיי. בקשר למה זו הפגנה, אם יש לך זיכרון או שהמצאת את זה. אם יש צו, אם יש פה משהו שאנחנו יכולים לראות וננהג לפיו, אין בעיה, אנחנו נכבד כל צו שיש. אבל אין צו ואין לכם שום סמכות למנוע מאנשים להיכנס לאדמה שלהם. תכף הוא יחלק לנו דוחות על מעבר בשדה. מה, בית משפט לא קבע שום דבר. זה המומחיות שלי, אני מוכן. לא ייקבע הדיון של מי האדמה הוא הסטטוס שלה, אז אף אחד לא נכנס. זה לא נכון, אין החלטה כזו. אתם יודעים שיש פה ויכוח על האיש. אין שום ויכוח, זה אדמה של סעיד. אבל יש דיון על הנושא. הם טוענים לבעלות על רקע זה שמאבדים אותה. רגע, יש. הוא טוען לבעלות. אז יש איזה אדמה תגיד לי, שאם מאבדים אותה בגלל שאתה בא מרחיק אותי. אין צו, אין צו. שאתה מרחיק אותי מהאדמה שלי ואתה נותן לו סמכות להיות... אין צו, אז תראה את הצו. משקרים אבל כבר חצי שעה אתה אומר... אין צו, זה סתם דיבורים בעלמא. זה סתם דיבורים צו של בעלמא. מה שאתה מגיע לתחנה לראות? הפקודות של הפיקוד... אתה אמור לשמור על החוק, לא לפר את החוק. הפקודות של הפיקוד... אם היינו יודעים. בסדר. כשאנחנו מגיעים הנה... אתם מגיעים כל שבת, אנחנו כבר יודעים. רגע, אז אם נבוא באמצע שבוע, מותר לבוא? לא? אז למה למתנחלים מותר? החוברת היא לא חוקית. מה אתה מדבר על הקו הצהוב? הקו הצהוב הוא לא חוקי. לא היית צריך להגיד את זה פה, זה הייתה בדיוק הזדמנות גרועה להגיד את זה, לא היית צריך לצאת בתור מישהו שם. הקו הצהוב הזה לא חוקי. אתה צריך לדעת, הוא נמצא אצל מבקר המדינה, אתה יודע את זה? שהוא נמצא אצל מבקר המדינה? אז יפה מאוד. אז אין לו שום תוקף משפטי. כמו שאתה לפני ראית, אתה עד שלא מחליטים, אז זה לא תופס. תגיד לקצין יניב שאין לו שום תוקף משפטי. הוא אוהב לעצור, יניב. הוא אומר לך, הפגנה לא חוקית. הוא אוהב לעצור. הוא אוהב לתת דוחות על מעבר בשדה, כל מיני דברים. אוי ואבוי. כשאני אראה אותו עושה את העבודה שלו, אני אחגוג. עזרא רק, אמר לי גם בוקר טוב.
בוקר טוב אני מאחל לכולם, גם לעצמי בעיקר. רגע, אפשר עותק מהחוברת הזאת עם הקו הצהוב? תני לה מח"ט, רק שיהיה עותק. יש לדליה, יש לדליה. יש לדליה. לדליה מותר. לדליה מותר לקבל עותק ולנו גם לעזרא בדוק יש. לא, אין, בדוק. בדוק. לדליה יש. שאלתי, ביקשתי ואין.